יצא לי לראות לפני החגים שהתשובה קדמה לעולם. זה אותו רעיון, כי מה פירוש תשובה קדמה לעולם? אנחנו אומרים, תשובה זה בדיעבד, מי שחוטא עושה תשובה. אבל זה ממש לא ככה, כי זה העניין. התשובה היא העניין. בדיוק, בדיוק. אז זה אותו דבר? בדיוק, והיום אנחנו, אז זהו. אז זה העניין שלא התוצר השלם הוא העניין, אלא תהליך. לקנות את השלמות הזאת. ולכן כשיש שלמות, אין אפשרות לתהליך. אז זה לא טוב. כן, נכון. אז זה היה בפרשית. בלך לך למדנו שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם עוד לפני התחלת יום א', יום ב', לפני האור והחושך וכל התהליך של הבריאה. הוא הכניס לעולם חומרי גלם תוהו, חומרים שעוד לא מסודרים, והתפקיד של הקדוש ברוך הוא בששת ימי בראשית היה לסדר את אותם כוחות במקום הנכון, אוקיי טוב, ואנחנו ממשיכים באותו תפקיד לסדר את כוחות התוהו שקיימים עדיין במקומם. ואמרנו שאין רע. רע זה פשוט כוח תוהו שלא במקום. אתם יודעת איזה עיקרון חשוב זה לחיים? את יודעת שכשקראתי עוד פעם את הסיפור של סדום, אמרתי איך זה יכול להיות שזה לא יהיה רע? הם היו אנשים רעים, רשעים, מה שהם עשו. איך זה יכול להיות שהם לא מצאו את המקום שלהם? אני לא רוצה להיכנס עכשיו, זה בעצם הפרשה שלנו, אבל... חשבתי לקראתי ואמרתי, משהו לא מסתדר. עובדה שלוט היה שם. נכון, אוקיי. ולוט לא היה שם בסדום, והקדוש ברוך הוא הוציא אותו, זאת אומרת... אבל לא בזכותו. כן, אבל היה שם משהו, גם בזכותו היה שם משהו טוב, הוא היה, בזכות הפרדות שם עתידות לצאת ממנו. כלומר, באופן העמוק, רע, אין רע, רע זה כיסוי, רע זה כיסוי לטוב, זה לכוח שלא בא לידי ביטוי. אני אגיד לכם דוגמה, זה פשוט גם לחיים. רק השבוע יצא לי, זוג פנה אליי, אני אשמע לכם דוגמה קטנה, תראו איך זה... שהבעל רוצה מאוד ללמוד תורה והוא החליט להפסיק לעבוד. והמצב הכלכלי של המשפחה גם כך לא קל. והוא רוצה, בוקר טוב, פנים חדשה, פנים מאוד. והוא רוצה להפסיק לעבוד ורק ללמוד. מה עושים עם זה? והאישה יש לה התנגדות מאוד חזקה. כי גם ככה המצב הכלכלי קשה, אז איך הם יסתדרו? אז הוא מצידו טוען שצריך לסמוך על השם. והיא לא שם. מה עושים? אז מה? אז וכל אחד לא מבין את השני, וזה משמעות. יש ילדים בבית, והוא לא בחור צעיר, הוא בחור... קרוב לשנות ה-50, החליט שהוא רוצה לעזוב את הכל וללכת ללמוד תורה, זה לא פשוט, מצד אחד יש כאן כוח אדיר של צמא לדבר השם, אבל מצד שני זה פשוט כוחות לא במידה ובגבול. כוחות לא במידה וגבול, אז לא חסוך אליי, זה לא כוחות טוב. זה שאתה הולכת ללמוד תורה, זה שהוא רוצה כאילו שקט את מהחיים, כי משהו לא מסתדר לו. לא משנה, אבל זה נובע, ברור שזה נובע, גם האישה יודעת, זה נובע מכוחות טובים, כוחות של באמת לחיות החיים באמת. אבל לפעמים הכוחות, אפילו כוחות טובים כאלה, כשהם לא מותאמים לכלים, הם מפוצצים. הם פשוט, זה כמו נורה, מנורה שנכניס לה חשמל ועוצמה שלא מותאמת, היא מפוצצת. זאת אומרת, אנחנו רואים שממש, גם כשהכוח נראה לנו רע, אבל גם ברוך השם כשהכוח נראה טוב, כשהוא לא מדויק לכלי, הוא הרסני. ולכן, אשר ברא אלוקים לעשות זה, זאת אומרת, למצוא את המידה של כל כוח, לשים אותה במקום הנכון, בזמן הנכון, בכלי הנכון, זה בעצם העבודה שלנו, עבודת הבירורים. בואו נראה איך שכאן בפרשת לך לך נוספת לנו עוד קומה על המבנה הזה שלמדנו. עכשיו, להחזיק אצבעות, להחזיק אצבעות זה שלושה עמודים שבהתחלה נראים אולי
עם הרבה הקדמות. אתם יודעים שהרב החלבן יש לו הרבה פעמים הרבה הקדמות עד שהוא מגיע לאפשרות להסביר את השאלה או את העניין. נכון, יש הדרגה, מגישים בהם מדרגה. נכון שזה לא יתור, לא רק כי היקום בעצם נעשה יותר רע ויותר, אבל מצד שני הוא גם נעשה יותר טוב. זה ממש מדורה. תחלף, בטח. מה שאומרים בזוהר זה שבעבר האורות היו גדולים והכלים היו קטנים, והיום המצב הוא הפוך. היום האורות אז היו אורות גדולים וכלים קטנים? לא, אורות קטנים, סליחה, אורות קטנים וכלים ואנשים גדולים, והיום יש הפוך, אורות גדולים ואנשים קטנים, וזה לקראת המשיח. אז זה סכנה, בדיוק, אנחנו רואים את זה, רואים. הכלים קטנים, אנחנו יש ירידת הדורות, אבל מצד שני, תראו איזה אורות, איזה תורות אנחנו לומדות כאן, שלא למדו. חסר? כן. לא, לא, מה פתאום? בעצם יש הידרדרות, אבל אם ההידרדרות יש במניעה. בדיוק, מה שאומר רבי נחמן זה שיש עכשיו חולים יותר קשים, אבל מצד שני יש תרופות יותר חזקות. התרופות החזקות הן התרופות של הקבלה, של פנימיות התורה. שלפני כן, תחשבו רק לפני 50 שנה, מי למד תורות כאלה? מי עסק בהבנות כאלה, בהסתכלויות כאלה? למדו הלכה, למדו גמרא, למדו, אף אחד לא יתעסק באורות שבאים מהקבלה, אבל היום ממש צריך לשלוח. מה, 15 שנה מתעסק בזה? כן, היו הפקוק, נכון, היו גדולים, יחידים, אבל בתור נשים, למשל, שיושבות ולומדות, במקום ללמוד רש"י ורמב"ם, במקום ללמוד, כן, אז אנחנו לומדים. אז בואו נתחיל ללמוד על... אז בואו נתחיל להחזיק ראש שלושה עמודים. אז על מה אנחנו מדברות? הנה מיד יציג את הנושא, המאבק ההיסטורי על ארץ ישראל. עכשיו, בדיוק, לכן אמרתי, הבאתי את זה בעיקר לנו באלעזר, אבל זה יהיה אקטואלי גם לחיים האישיים שלנו, גם מי שהבית שלה לא בסכנה. אנחנו בסוף נקבל מה אנחנו יכולות לעשות למען האנשים האלה שזכו, ואני אומרת זכו, שהבית שלהם יהיה בסכנה. ולמה אני אומרת זכו, אנחנו נקבל תשובה בסוף הלימוד. שלושה עמודים. מה? כן, שלושה עמודים בדיוק. המאבק ההיסטורי על ארץ ישראל. שתהה נוחה לבניו להיכבש. טוב. פרשת לך לך. אנחנו יכולות לה, אנחנו נמשיך. בסדר? פרשת לך לך. פרשת לידתו של עם ישראל והתגלותו לאור עולם. זה בעצם הפרשה. אברהם אבינו, אבי האומה, הוא הגרעין שתומן בחובו את כל האורות הגדולים שעתידים ישראל להאיר לעולם. בגרעין תמון כבר הכל. וכך אצל אברהם אבינו גנוזה ומתומצתת כל ההיסטוריה של ישראל, כל האורות של גדולי ישראל שבכל הדורות, כל המעשים הנפלאים של עם ישראל, מסירות הנפש להשם, חיי קדושה וצניעות, חסד ומעשים טובים, תורה עמוקה ונפלאה, אהבת השם ויראתו, ודבקות אדירה במטרה הגדולה של העולם. תיקון העולם במלכות שדי, כל אלה הם גילויים שונים מהנשמה האדירה של כלל עם ישראל, שהחלה להתגלות בעולם באבינו, אברהם אבי האומה. אני רוצה כאן להגיד דבר שאני אומרת אותו מדי פעם, כי הוא מאוד מאוד חשוב, אפילו גם חשבתי להגיד את זה במוצאי שבת, אז מי שתהיה, סליחה על החזרה, כי זה דבר מאוד יסודי. אברהם אבינו, לא בגלל שאנחנו בניו, לאברהם אבינו בגלל התורשה המיוחדת שהוא נתן לנו כבניו. מה התורשה המיוחדת?
זה לא רק מה שהוא קיבל מהוריו, הוא מסר לנו, הוא מוסר לנו בתור השע את פרי העבודה של השעה והמעלה ומה שהוא הגיע דרך העבודה שהוא עבר, דרך 10 ניסיונות שהוא עבר, אולי קצת פחות, כי עד כשנולד יצחק הוא עוד לא עבר את הניסיון העשירי, בכל אופן, את התוצאות שנחקקו בו, באברהם אבינו, הוא מעביר לבניו ב-DNA, לא ב-DNA, אלא בתורשה. ואני חושבת שכבר דיברנו על זה פעם, ואני אסביר לטובת האנשים שלא היו, כי זה דבר מאוד מאוד בסיסי וחשוב. היום, עד לפני כמה שנים, הביולוגיה דיברה על זה, שבגרעין של התא, של כל תא וכל תא פשוט, נמצא ה-DNA, וזה התורשה. נכון? אז תא מורכב מגרעין, נוזל ומעטפת. אז התורשה מועברת ב-DNA שנמצא בתוך הגרעין. היום כבר כמה שנים שמדברים, עדיין לא שולט במדע, אבל כבר מדברים, שלא רק את ה-DNA אנחנו מקבלים בתורשה, גם את מה שנמצא בנוזל התאי אנחנו מקבלים בתורשה. מה נמצא בנוזל התאי? בנוזל התאי נמצאים חיישנים וקולטנים, שהם תפקידם לפרש מה יש בסביבה מחוץ לתא. למה את מחייכת? ומביולוגיה? לא, זה נראה לי עבר באמת בתור שם. עכשיו, מה זה? זה ברור שאנו זה, כי אנו זה נוצר מה-DNA. יפה, אבל התור שם לא נמצאת רק ב-DNA שבתוך הגרעין. יש גם חלקים שכניגן קולטנים או חיישנים, שהם תפקיד שלהם לזהות. האם יש מחוץ לתא רעל, אז סכנה, אז הם מיד שולחים תדר או אותות לגרעין עצמו, והגרעין עצמו סוגר את הקרום שלא יחדרו חומרים רעילים. אם יש, הקולטנים האלה מזהים שיש חומרי הזנה, הם שולחים תדר לגרעין שיפתח ויקלוט את חומרי הזנה. זאת אומרת, מה יש בנוזל? יש שם גופים, חיישנים, קולטנים, שתפקידם לזהות את המציאות ולפרש אותה. זאת אומרת, לשפוט. זאת אומרת, בדיוק. זאת אומרת, איך לפרש את המציאות, גם אנחנו מקבלים בתורשה. אופטימי או פסימי. אופטימי או פסימי, ורואים ילד שבא לעולם. אבל זה סוכן מה שאת אומרת. אם אנחנו מקבלים את זה כמטען גנטי, אז את אומרת שאי אפשר לגמרי הרי הכל זה בתורשה, וכל העניין הוא לקבל את התורשה, את המטען, ולעבוד עליו. אז אם אתה קיבלת את התורשה הטובה, אתה מסוגל. לא מסוגל, יש לך עבודה. אז עכשיו אברהם אבינו עבד על הפרשנות של המציאות. הוא עבד לפרש את המציאות שהכל מהשם ויש מנהיג לבורא והכל לטובה, ורק בכוח האמונה אנחנו נמצאים כאן. בקיצור, הוא סידר או עבד שהקולטנים שלו יפרשו את המציאות רק דרך אמונה. ואת זה הוא העביר לנו. הוא העביר לנו, ולכן המיוחד שבנו הוא שקיבלנו משהו שהוא בתורשה, שהוא תוצאה של עבודת אברהם אבינו בניסיונות שלו, ולכן גם יצחק נולד רק הרבה אחרי ישמעאל, אחרי 13 שנה, אחרי שאברהם אבינו קיבל את העוד יותר התחזק באמונה. כל הניסיונות של אברהם אבינו היו סביב אמונה, להגיע לארץ שהוא לא יודע, להגיע לארץ ואז פתאום יש רעב, והנה מה, להגיע למצרים ושאשתו נלקחת, וכן הלאה וכן הלאה, ושלא לדבר לה ברית מילה וכל זה, ניסיונות שאברהם אבינו קנה אמונה. ואת האמונה הזאת הגדולה אנחנו קיבלנו בפוטנציאל. היא מפתח את זה, וזאת העבודה שלנו, לפתח. אז כל הדברים הנפלאים האלה, חיי קדושה וצניעות, מסירות נפש, חסד ומעשים טובים, תורה עמוקה ונפלאה, אהבת השם ויראתו, דבקות אדירה במטרה הגדולה של העולם, תיקון העולם, מלכות שדי,
זה דברים שאברהם אבינו לא קיבל בתורשה שלו, הוא עבד עליהם והם יהיו חלק ממנו, ולכן ברגע שהם יהיו חלק ממנו, כך הוא הסתכל על העולם, כך הוא עבד, הם עברו להיות בתורשה שלנו. כן. יש לי שאלה, יכול להיות שמזה נובע התיאוריה של פרויד, הרי ככל שהילדים המאוחרים בעצם נולדים, אז הם מקבלים במטען גנטי אולי יותר משוכלל, כי ההורה עבד על עצמו יותר זמן. לגמרי, זה ביולוגית אבל זה לא נכון. מה? ביולוגית אבל זה לא נכון. יכול להיות הם מקבלים חינוך יותר טוב, אבל DNA לא משתנה. זה מה שאמרנו, כן. יש מחקרים. לא, אז הם לא מקבלים מטען גנטי, הם מקבלים הורים שהם יודעים. לא, הם מטען גנטי. מה שהיא אומרת שהנוזל הוא אחר. זה מה שנאווה אומרת. שניהם עשו מחקרים. אז תסתכלי הביולוגיה של האמונה, קרא בספר. זה בסדר, אבל זה לא ביולוגית מדעית. ברור שהם מקבלים הורים יותר רוחניים, יותר קדושים, יותר חזקים, וזה משפיע על הילדים שלהם. אבל DNA, הם לא מקבלים DNA אחר, הם מקבלים את ה-DNA. לא, זהו, זהו. הם מקבלים, הרי הם מקבלים לא רק DNA, הם מקבלים גם תא. הם מקבלים תא. גוף נפש זה אחד. הם מקבלים תא מההורים בשביל, איך נוצר? מקבלים תא. אז בתא יש את ה-DNA בתוך הגרעין, ויש גם את הנוזל. בנוזל יש דברים חשובים, שהם לא פחות חשובים מה-DNA שמקבלים. את הפרשנות, את האופן שבו אתה תסתכל על המציאות, כבר זה קיים. אוקיי, טוב. אז אני לא אומרת תחומות. אני קראתי את הספר, על סמך הספר הזה אני הולכת. טוב, אני קראת את זה. לא, אבל למשל שהיום אנשים נולדים שהם נעשים יותר גבוהים בגלל התזונה, בגלל שמה שהיה אז, הם לא היו יכולים, אבל זה מאותם הורים. אבל מצד שני, כיוון שיש להם תנאים אחרים, אז הם... טוב, אז בואו נמשיך, אנחנו נתחות להמשיך. טוב, הפרשה שלנו מתחילה מצבויו של הקדוש ברוך הוא לאברהם ללכת ארץ כנען. הנה רואים אנו שהפסוק הראשון בתורה המדבר על עם ישראל בא ביחד עם ארץ ישראל. תשימו לב, הקדוש ברוך הוא לא דיבר אף מילה עם אברהם על התורה. לא לזרחה ייתן את התורה הקדושה. אין. מה? ארץ? ארץ? וזרע, זרע וארץ, זרע וארץ, לאורך כל הדרך, אין דיבור על התורה. נקודת הפתיחה של עם ישראל היא באיחוד וחיבור עם ארץ ישראל. מזכיר לכם את פרשת בראשית שדיברנו שכל העניין של העולם זה ליצור זיווגים. להחזיר את העולם לזיווג הנכון. וזה נקרא להחזיר את העולם למקום הנכון. את כוחות התוהו למקומם, את ה... כוחות הרעים שנראים לנו רעים הם לא במקומם כי הם לא במקום של מול הזיווג הנכון להם. מה זה זיווג נכון? זיווג נכון זה כלי ואור. נכון, אור בכמות הנכונה. מנורה וכמות זרם של חשמל נכונה. אז בעצם יש לנו עם, ומה המקום הטבעי והטוב והנכון שלו לצמיחה? ארץ ישראל. אז כל עוד אנחנו בגלות, אין... את הזיווג שבין עם ישראל לארץ ישראל, אין את השלמות, אין את התנאים, ובעצם יש רע. כי כשאין זיווג נכון, זה הרע. אבל כמה רע גם יש שעם ישראל בארץ ישראל יכול להזיק לעצמו? לגמרי, לגמרי, אני אומרת, אבל קודם כל, הגלות זה פשוט שדברים לא במקום, זאת גלות. אז גלות הראשונה היא הגלות שעם ישראל לא במקומו. אז לכן אנחנו, נקודת הפתיחה של עם ישראל היא באיחוד ובחיבור עם ארץ ישראל. ללמדך שארץ ישראל איננה פרט בחיי עם ישראל, אלא נוגעת בעצם המהות של עם ישראל. כשעם ישראל לא בארץ, זה לא סתם כי אין לו מקום ששם יתנו לו לחיות החיים. זה לא, אין לו את היניקה, השורשים, אין לו את השורשים לנוק נכון. טוב. בכלל, אנו רואים שהדבר המרכזי שעליו הקדוש ברוך הוא נשבע לאברהם הוא לזרחה ייתן את הארץ הזאת. ירושת הארץ היא העומדת במרכז הפרשה וסביבה מתנהלים כל מהלכי אברהם אבינו. כך אנו רואים שהוא הלך לאורכה ולרוחבה של ארץ ישראל כדי שתהיה נוחה לבניו להיכבש. היינו, שאברהם אבינו כיוון את כל פעולתיו כדי להכשיר את הקרקע לבנים ולבנים.
שיבואו וילחמו על הארץ. בואו נדמיין לעצמנו, אברהם אבינו הולך פה, בדרך האבות, על האדמה של באור פניך, וחושב והולך, עתידים ביניי להגיע לפה, בוודאי יהיו הרבה כוחות רע שהתנגדו להם, כי על כל דבר שאנחנו נראה שבקדושה יש התנגדות, אני הולך וכובש להם, בעצם הליכתי, מכין להם את הקרקע לבוא שזה יהיה יותר בקלות. אברהם אבינו ידע את הקשיים הגדולים שיהיו לבניו בכל הדורות, ואף גם זאת בדור האחרון, בשעה שיאבקו על ארץ ישראל. אויבים רבים יקומו ומתנגדים רבים יתעוררו כדי לעכב את ישראל מלרשת את הארץ ולהתיישב בה. ואכן, אנו, בני הדור האחרון, עדים לקשיים רבים שיש סביב ירושת הארץ. לחצים רבים מופעלים על עם ישראל מכל אומות העולם. ממש כל העולם כולו מתנגד ליישובם של ארץ ישראל בארצם. כל בית שנבנה ביישובים מיד מעורר עליו את נשיאי העולם. והדבר ממש פילי, וכי אין לנשיאים על ראשי המשלות של העולם במה להתעסק? לא יאומן. זה יכול להיות שגם אנטישמיות זה גנטית משהו. לגמרי, ולגמרי, בוודאי, הנה את אומרת. שהשתילו בהם את ה... לגמרי, לגמרי, בטוח. אחד, זה לא מובן. לא, כמו שזה אברהם. נכון, נכון. יש כוחות טובים, כוחות טובים. אז תראו, הרי זה לא נתפס. זה לא נתפס. גם כל העניין של דרייב, תסתכלו גם איך שהעולם מתנהל. תסתכלו איך העולם היום, איך הקדוש ברוך הוא, גם הילרי יש לחתן יהודי, גם לא יש חתן יהודי. היהודים שם כל כך מורבבים וכל כך משפעים, ועכשיו כל העניין, טראמפ יהיה טוב ליהודים, לא יהיה טוב ליהודים. הוא יסכים דייו, תחשבו. הוא עומד שם בבחירות מכל האלה, ומה הנושא? יעביר את השגרירות לישראל, לא יעביר את השגרירות לירושלים. יספר את פולה. מה זה? בונים באלעזר הבית הזה, כן לתת לו אישור, לא לתת לו אישור. איפה נשמע דבר כזה? 600 אלף נערכים פה כמה קילומטר. זה לא מפריע להם. אין עניינים להתעסק איתם, אז הגיעו עד אלינו. טוב, אז לכן. זה מה שאומרים עכשיו, מה משותף לביבי, לטראמפ. ולאמא שלי, לאמא שלי במקרה, לאמא שלכולם יש נכדים דתיים, יהודים. אה, וואי. גם אצל ביבי יש לו נכדים חרדים. בת. מה? בת. בת שחזרה בתשובה, גם לטראמפ יש נכדים יהודים. כן. וגם לקלינטון, וגם לקלינטון. מה? גם לקלינטון. לא, הבת שלו התגיירה, התחתנה עם יהודי. אני לא יודעת, איך אומרים? היא הלכה להתפלל למענו על הציון של הרבי מלובביץ'. אוי, כזה. אני רואה לא ממש אותם. זה של טרן. מה? מה זה סבור? לא, לא של קלינטון, לא. של טרם, של טרם. של טרם? טוב. מה, לא ידעתם? ניקח טרם. אתם מבינים? בדיוק. תראו לאן זה הולך, לאן זה מגיע, זה פשוט לא יאומן. טוב. יש כלל גדול ברוחניות. תדעו לכם שהוא עוד המשיך לדבר על הפלאים ואיך עם ישראל נכנס לכל מקום, אבל פשוט קטעתי. יש כלל גדול ברוחניות. כל דבר שהסיטרא אחרא מתנגדת לו מאוד, זה מעיד כאלף עדים שהדבר גדול וחשוב מאוד. כמו שאויב מנסה בכל כוחו לפגוע ביסודות של הצבא בנקודות הרגישות ביותר, כך גם ברוחניות. מלכות הדערה כאין מלכות הדערכיה. תסתכלו כמה, כשאנחנו מדברים בשולחן שבת, רוצים להגיד פרשת שבוע, כמה התנגדויות יש. אבל אם אנחנו רוצים לספר יא, כמה כיף היה וכל זה, הולך סבבה, אין הפרעות. וכך כל פעם, על כל עניין, רוצים איזשהו לבוא לשיעור תורה, כמה הפרעות יש. טוב, הסדרה אחרא לוחמת מאוד בהתיישבות עם ישראל בארץ ישראל. זה לא רק הערבים האלה או השמאל, זה הסדרה אחרא, זה כוחות התוהו. כוחות התוהו שעוד לא מסודרים, שעכשיו, וואו, הם משתוללים. הסיטרא אחרא לוחמת מאוד בהתיישבות עם ישראל בארץ ישראל. היא מנסה בכל כוחה להצר את רגלינו שלא נוכל לבנות ולהתיישב בארץ ישראל.
וצריכים לנו להבין ולעורר את לבבינו שכן דווקא התנגדותה הרבה ודווקא לחצים הרבים אומות העולם הם הם שמלמדים אותנו עד כמה עניין זה גדול וחשוב ועד כמה צריכים אנו למסור את הנפש על בניין ארץ ישראל וישובה. צריכים לנו להבין את גודל חשיבות ההתיישבות בארץ ישראל, בניית הבתים והשכונות, האחזותנו החזקה והתקיפה בארץ חיינו, ארץ השם. אז כל אחת ואחת מאיתנו שיש לה פה בית, אפילו בירושלים ואלעזר, בכל מקום, זה ראינו, באנו לפה בשביל, כי זה נעים, כי זה איכות חיים, כי כל מיני דברים, אבל תדעו לכם שכל מי שגר בכל מקום זה ממש, הוא חייל בצבא, בצבא הזה שלוחם בסטרה. אז עכשיו יש כל מיני חיילים, יש חיילים קרביים, יש חיילים של מטבח, יש חיילים של בעורף. אבל אנחנו באמת הרגשנו בהתחלה. אנחנו היינו לבד, לא היה מגדלוז, לא היה כלום, לא היה פרד, אנחנו היינו ממש לבד, בלילה לא היו אפילו אורות. אז אתם הייתם הקרביים, ואנחנו העורפיים, אבל כולנו חיילים בצבא הזה, כולנו חיילים בצבא הזה של התיישבות בארץ ישראל. טוב, אנחנו מתקדמות. יישוב הארץ, השלמת שמו יתברך. עכשיו תראו, עומק העניין הוא שישיבת עם ישראל בארץ ישראל משלימה ובונה, ובונה ממש את שמו של הקדוש ברוך הוא. אתם מבינות מה זה? זה גורם לבירור אצלנו. זה כמו שאומרים שאם שואלים אותך שאלה, אז זה בעצם מחזק את השאלה הזאת, את התשובה. אתה צריך לבוא ממך, אתה צריך לענות. אם לא שואלים כלום, אז זה עובר. אז דווקא זה מעלה את הבירור, את השייכות שלנו לארץ ישראל. ההתנגדויות האלה. שעצם ישיבת עם ישראל בארץ ישראל מעורר יחודקות שבריחו ושכינתה. זאת אומרת, מעורר את ההתייחדות של הקדוש ברוך הוא עם עם ישראל. כי הקדוש ברוך הוא רואה כמה אכפת לנו, כמה אנחנו מוסרים את נפשנו, אז הוא, אנחנו מתקרבים והוא מתקרב, ואמרנו שהעניין הוא ליצור את האיחוד, את הזיווג בין הקדוש ברוך הוא ובינינו. זאת אומרת, ברגע שאנחנו, איחוד אחד זה ארץ ישראל ועם ישראל. זה כלי לחיבור של עם ישראל לקדוש ברוך הוא. אז ככל שאנחנו מוסרים את נפשנו, מתקשים, ממשיכים לבנות, אנחנו מקרבים בעצם את הקדוש ברוך הוא אלינו. הוא רואה, וואו, כמה עם ישראל מוכן לעשות למען האיחוד הזה. כמו שמצינו בנביאים המתארים את ישיבת עם ישראל בארץ ישראל כמו ייחוד. כי יבעל בעל בחור בתולה, יבעלוך בנייך. ומסוס חתן על קלה, יסיס עלייך אלוקך. זאת אומרת, אנחנו רואים שהחיבור הזה שבין עם ישראל לארץ ישראל, זה מתואר כמו בעילה. שאנחנו בועלים את הקרקע, כן? וזה כמו החיבור בין הקדוש ברוך הוא ובינינו. ודבר זה מובא ממש בתחילת ספר הזוהר הקדוש, הדורש את הפסוק באיכה, מה הידך, מה אדמה לך בת ירושלים, מה השווה לך ונחמך ותונת בת ציון. ותראו איך שהזוהר מפרש, לא כפשט. הזוהר אומר שהקדוש ברוך הוא אמר לשכינה, לכנסת ישראל, מה הידך ובמה נחמך על חורבן הבית וסילוק זר הקודש בנייך מירושלים לגולה. במה הידך, במה אני יכול לנחם אותך ולבת ירושלים. ומה אומר הקדוש ברוך הוא, זאת התשובה החלק השני. וישיב ואמר, מה השווה לך והנחמך. כלומר, על ידי שהשווה לך, זאת תהיה נחמתך. רוצה לומר שהקדוש ברוך הוא משווה את עצמו לירושלים. וזאת תהיה נחמת ירושלים. ובמה הקדוש ברוך הוא משווה את עצמו לירושלים של מעטה? בכך שכל עוד שלא ייכנסו בני ישראל לירושלים של מעטה, לא ייכנס הוא לירושלים לאלה. בכך מה? רגע. כל עוד לא יהיו ישראל בארץ ישראל, לא יהיה ייחוד עליון של הקדוש ברוך הוא שכינתה, שהוא סוד כניסת השם יתברך לירושלים של מעלה. שירושלים של מעלה היא סוד השכינה העליונה כמובן. נכון, זה לא נחמה, אבל מה הנחמה? שהקדוש ברוך הוא אומר, אני איתכם, איתכם אנוכי בצרה, איתכם אנוכי בצרה. זאת אומרת, שלא תחשבו, אני יושב למעלה בהיכל שלי, מרוצה, מבסוט, יש לי את הכל, רק אתם מסכנים סובלים. אתם סובלים ואני סובל איתכם. כל עוד אין את הזיווג למטה, זאת אומרת אין את הגאולה למטה, את החזרה של עם ישראל לארצו, גם למעלה אין שלמות, אין חזרה, כי זה כמיים למים. לנו יש בית.
זה מה שהוא אומר, מה יש מלח? שהוא סובל כמון. לא, אבל הוא עוד יותר כן. אבל זה יקר בסוף היום, בסוף היום, בבית שלנו יש... כביכול, כן. כביכול, והוא אין לו בית לשאול, כי הוא מסתובב ברחובות. ממש. כמו... ממש, ממש. בסגש את זה? בסגש. אישה אותו לגמרי. אבל אני עובדה כדי להביא את הרעיון, אני לא באמת חושבת שהוא... אבל הרעיון הוא שמה שקורה למטה, הוא השתקפות, הוא משפיע מעבר להשתקפות, זה לא שמה שקורה למעלה קורה למטה, זה נכון, אבל גם מה שקורה למטה יש לו השפעה ותוצרים על מה שקורה למעלה. מה אם לא להעמיד אותנו בניסיון? זאת אומרת, מה אם לא להעמיד אותנו? זאת אומרת, אנחנו מתפללים, אנחנו אומרים, אל תעמיד אותנו בניסיון, ואל תעשה, כאילו, אנחנו לא רוצים שיהיה לנו בעיות עם הבית כדי להגיע לקשר הזה של הקדוש ברוך הוא. אנחנו רוצים להגיע לקשר הזה עוד לפני שנוצרות הבעיות, כאילו, בטוב. אבל לא תמיד זה הולך, נכון. לא תמיד זה הולך. וכל הבעיות זה לטובת הקשר. טוב. מקום החסן, לטובת הקשר. עכשיו עוד עמוד, ואז עוד עמוד וחצי, עוד סמטות דף וחצי, ואז אנחנו גם נגיע לחיים, לעניין המעשי שלנו. מקור החוסן של ישראל, יישוב ארץ ישראל. הנה, היסוד הראשון שאנו למדים הוא שעניין ארץ ישראל איננו עניין חומרי בלבד. ככל הארצות וככל שטחי אדמה שעל פני תבל, אלא הוא דבר חובק עולמות. ומשמעויותיו, מה זה חובק עולמות? הוא כולל הרבה עולמות. מחבק. ומשמעויותיו עולות אדרום שמיים אל הרבדים הפנימיים של המציאות, שהם הם מקורות השפע והקיום של ההוויה כולה. זאת אומרת, בוא נבין רגע עוד צעד. זה לא סתם שאין חיבור. טוב, אז אין חיבור, אין חיבור. אם אין חיבור, אין שפע. פשוט. אם אין חיבור של השקע אל השקע של החשמל, אין פה אור. אז אם אין חיבור של עם ישראל לארץ ישראל, אין להם את השפע. אם אין לנו חיבור של עם ישראל וארץ ישראל אל הקדוש ברוך הוא, אין לנו את השפע. ונראה עוד מעט את הדוגמאות שהוא מביא, זה פשוט מדהים. זה לא זוגות, זה משולש. מה? זה זוגות בצורה מורכבת, זאת אומרת, אחרי שיש עם ישראל וארץ ישראל, ואחר כך יש את החיבור. נכון שזה מופיע בצורה של קודש הבריחו, שכינתי, לא, ארץ ישראל, תורה ועם ישראל, זה נכון. אבל זה באמת כמו השילוש של אדם ואשתו והקדוש ברוך הוא. אבל זה בעצם, שוב, זה אבל מבוסס על הזיווג. זיווג של עם ישראל וארץ ישראל, שהם בייחוד, יש אחר כך את השלמות הזאת שמזווגת אל הקדוש ברוך הוא. ביחד. כאילו זה שלמות של בן אדם, כמו שבן אדם זה חצי אישה וחצי אישה. כן, בדיוק. ואז השלמות של הבן אדם עם הקדוש ברוך הוא, בדיוק. כי איש לא נשוי, לא יכול להגיע לנבואה, למשל. נכון. הוא לא כלי שלם. לשיח ציבור במקומות הזה. לגמרי, זאת אומרת, אתה צריך ליצור את השלמות פה, ואז אתה כלי לקבל. עם ישראל וארץ ישראל, הם כלי לקבל. נתפלל, נתפלל. טוב, אז... לא להתייאש. כן. מכאן נשכיל ונבין, שכל דבר ועניין הנעשה בארץ ישראל, הנה יש לו השלכות עצומות, הרבה מעבר למה שהעין האנושית יכולה לתפוס ולשאר. נכון. מי שנאבק על ארץ ישראל, מי עושה למשהו למען עם ישראל, זה לא הוא עשה רק טובה לאיש הזה שכלפיו הוא עשה את הטובה, אלא יש כאן השפעה שאנחנו בכלל לא יכולים להשיג. זה אפילו לבניית בית המקדש. ממש. ממילא ברור שהשיקולים סביב יישוב ארץ ישראל צריכים להיות רחבים מאוד, ולא להביא לידי ביטוי רק שיקולים הנראים לעין, כמו שיקולים ביטחוניים וגיאוגרפיים, אלא גם שיקולים רוחניים פנימיים ועמוקים מאוד. סבא מביא משל, קצת לא נעים, אבל חשבתי אם לדלג או לא, אבל אמרתי לא, הרב החלבן מביא, אנחנו נביא. דומה הדבר לאדם חי, אשר אם חלילה יקטעו את ידו, ברור שאין זה רק כמו קצב הפורס חתיכת בשר, שקודם הייתה חתיכה אחת, עכשיו שתי חתיכות. כך מי שמביט על ארץ ישראל בחיצוניות, סבור שהיא שטח דומם, כן חתיכת בשר מוצאת למחירה, טוב, אז ניתן להם כמה שטחים בעד שלום.
ניתן להם את גוש קטיף, ניתן להם פה, ניתן להם שם, וכך שיש שלום. שאין בחילוקה משמעות מעבר לתוצאה נגלית לעין, שמחתיכה אחת נעשתה לשתיים. כידוע, כל המציאות הנראית לעין שלנו איננה מתקיימת מכוח עצמה כלל, אלא ניזונת ומושפעת מכוח השורשים הרוחניים שמקיימים אותה. זאת אומרת, אנחנו רואים עץ אלים, זה לא הם, זה מה שהם מקבלים מהשורשים. בלי השורשים, כעבור כמה ימים לא יהיה עץ. ההוויה נראית לעין, העץ, היא רק קצה אחרון בעולמות תמירים ועליונים, אשר מהם באים גשמי הברכה ושפע אור, ההצלחה לכל רבדי החיים בעולם הזה. נמצא שעיקר שפע והצלחה בעולם הזה אינו נעמד במידת ההשקעה בפיתוח העולם הזה עצמו, אלא בשיבוח קשר בינו ובין העולמות העליונים וקורות הברכה והצלחה. יש לנו פה מנורה, היא לא דולקת. אז מה הדבר הראשון שנגיד? חוברת לשקע. איך היא תדלק בלי להיות מחוברת לשקע? אחרי שמחוברת לשקע נבדוק דברים אחרים. אבל קודם כל דבר בסיסי, אם אתה רוצה שפע, אתה רוצה אור, תתחבר למקום. אין לנו אור כי אנחנו לא מחוברים אל הקדוש ברוך הוא, אל המקור שנותן לנו את השפע. וכשעם ישראל לא בארץ ישראל, אז הקשר הזה הוא קשר לא, הוא רופף, הוא לא קשר מחובר. ואף שאומנם בוודאי צריך להשקיע בעולם הזה, אולם עיקר ההצלחה מושרש בחיבורו אל העליינים, שורשיו ומקור כוחו. מי שסבור שהכל תלוי רק בהשקעה ברובד הגלוי, דומה לאדם מזריק מינרל מפירות שעל העץ, אך מזניח את הטיפול בשורשים. אלו בלי שורשים חזקים אין שום משמעות לעלים וענפים ולפירות. ואף שעלים והפירות נראים לעין והשורשים כמי שאינם, הנה לשטות יחשב למי שעומד את החשיבות על פי שמה שהעין קולטת. עיקר ההשקעה בשיבוח האילן צריכה להיות בשורשיו, ובמידת הקשר וניקת החיים של הגזע והענפים מהשורשים. מה זה השקעה רובד? הגולוי. העץ. העץ. מה, את רוצה לשבח את העץ דושויתו, אבל לא שם העניין. העניין לשבח את השורשים ואת הקשר של השורשים אל העץ. יותר מזה, כשרוצים לשבח את העץ, מורידים לו את הענפים. בדיוק. יפה. אז כשאתה מסתכל בתור, כאילו, בדיוק, אז אתה רואה מה הוא עושה לעץ, הוא מוריד אותו. ובעצם הוא מחזק אותו. כן. מה שהוא פורץ, הוא פורץ יותר. אז בעצם בשפה אנושית, כשיש לנו בעיה, אז בעיה, אז מה עושים? בדרך כלל אנחנו רגילים, משהו אומר, לפעול, לשבח תעלים, העלה יבש, אז אנחנו מנסים להרטיב אותו. יש לנו בעיה כספית, אז ללכת למצוא הלוואות, יש לנו בעיה חינוכית, ללכת למטפלים, יש לנו בעיה, ישר לפתור את הבעיה, זאת הגישה שלנו, נכון? לטפל. מה אומר, בעיה רפואית, מיד לגשת לרופאים, לבדיקות, מה אומר כאן? חייבים גם להיות מחוברים. חייבים להתפלל, אבל חייבים ללכת לרופאים. להיות מחוברים. הוא אמר. אבל דבר ראשון, להכניס את התקע לשקע. דבר ראשון, לפני שאתה מרץ, לבדוק, זה לא יעזור לך אם השקע לא מחובר, אם התקע לא מחובר לשקע, לא יעזור לך שתחליף נורות, שתתקן את הכפתור, לא יעזור לך כלום. אבל דבר ראשון, להיות מחוברים. אחר כך תראה מה צריך לעשות. זאת אומרת שיש בעיה לא לרוץ לפתרון המעשי, הגלוי, אלא לחבר לשורשים, לחבר לשפע, לחבר את זה, את הבעיה לקדוש ברוך הוא. זה לא בחסימה הנסתרת, כאילו לא ל... זה ההיסטוריה שלנו, של עם ישראל, לאברהם אבינו. בדיוק זה השורש, בדיוק זה אנחנו הפירות. בדיוק. לחבר את הדברים לשורשים. טוב, השורה הזאת בטעות הגיעה, צריך לדלג אליה. נמצא. בספרים הקדושים, נמצא שיסוד קיום העולמות כולם וסוד כל ההצלחה בכל הרבדים, אתם שומעות, נעוץ בסוד הייחוד והחיבור הקדוש והעליון באור, בין אור המשפיע העליון לבין נשמת העולם כולו. סוד השכינה, אור האלוקות היורד על העולמות להחיותם, כמידת הדבקות
והתאחדות השכינה באור קודש הבריחו, כן שפע הברכה בעולמות כולם. זוהי נקודת המרכז העיקרית של כל מעשינו ממש, מיוחדת ומוכוונת אל עניין עליון זה. איכות קודש הבריחו שכינתה לכוון אותנו אל הקדוש ברוך הוא. חיבור הדוד והראיה. אתם רואות איך שהכל הכל מתחבר לאחד? אין בעיה באלעזר, בעיה פה, בעיה שם, בעיה כספית, בעיה כלכלית. הכל זה דבר אחד. הכל זה בעצם שאנחנו לא מחוברים. לא מחוברים. חוסר, האבחון, חוסר שפע. הבעיה, חוסר חיבור. חוסר חיבור לקדוש ברוך הוא. חוסר אמונה. שהקדוש ברוך הוא מנהיג ושליח והוא נותן, והוא מאיתו. אבל אנחנו בדורות קודמים, שהעם היה בגלות, ידעו את הדברים האלה. זה לא צף על פני שטח. ידעו, למדו, אמרו, יפה, יפה. היה חיבור, אבל זה לא היה בארץ ישראל. זה לא היה בארץ ישראל. היום, היום, קודם כל, הספר האחרה מתעוררת בגדול, לא באיזה כפר קטן, באיזה, מול הקיום של העם היהודי יש כאן. זה התחיל עוד עם השואה, שהיה שם התפרצות הרגש, וזה ממשיך נגד לא רק יהודים, נגד מדינת ישראל, נגד האחזות שלנו בארץ ישראל. הרי בעצם, אני לא רוצה עכשיו להיכנס לזה, הרי הרצל רצה לפתור את בעיית היהודים. אנחנו, למה יש אנטישמיות? כי ליהודים אין מקום. אז בואו נמצא להם מקום. אז עכשיו לא רק פתר, אלא הוא הגדיל את הבעיה, כי עכשיו יש לא רק אנטישמיות נגד היהודים, יש אנטישמיות נגד הארץ, המדינה שבאה לפה. למה באתם לפה? עורר את כולם. זאת אומרת, אין מפלט. אם אנחנו רוצים לפתור את זה ברמה הגלויה לעין, יש בעיה, בוא נפתור, בוא ניתן פתרון, זה לא עובד, כי לא פתרנו את זה בשורש, ביניקה מהשפע שלה והחיבור של הקדוש ברוך הוא. נבוא, רואים את זה. או מבד למשל, הם כל כך, הם יחסית, הם מאוד מחוברים לעניין הלאומי והארץ. בסדר, זה מה שאני אתפלה. שמה? זה נשאר כאילו למדו את זה, ידעו את זה, וזה נשאר כאילו שם בפינה. תראה, אני חושבת שחבד עושה מה? התפיסה של חבד היא מאוד עצמית, זאת אומרת, כאילו אין פה את החיבור לארץ בשביל להיות כאילו, אין זה מה של חיבור לארץ. אני לא יודעת לפני ולפנים, אבל לכאורה הרבי מלובביץ', הרבי מחב"ד האחרון, מאוד היה דיבר, אסור לתת סנטימטר מהארץ הזה, והיה מאוד מאוד ציוני. אבל בואו שלהם המקום, כאילו מבחינתם המקום, נגיד צוות צוות היא יותר איפה שנשמת הצדיק נמצאת, היא יותר קדוש מארץ ישראל. יש להם שם הבעיה. כן, אני יודע, אז בואו נכנס לזה. ארץ ישראל לא מודגש מאוד. אז בואו, לחב"ד יש כל כך הרבה סוגיות שאני מדגישים, יכול להיות ששם ההדגשה היא על החיבור לעם ישראל. אבל בואו לא נכנס לזה, כי אני באמת לא יודעת. אז מה את חושבת שבאמת צריך לבוא ולהגיד לכולם, קודם כל בואו נתפלל לקדוש ברוך הוא, ואז נראה איך אנחנו מתמודדים עם הערבים? זה דבר אחד. ואם הוא קשה לו להגיד את דבר כזה, הוא יגיד, קודם כל, תדעו לכם שארץ ישראל זה ארץ של עם ישראל, היא נתנה לנו. פה אנחנו צריכים לחיות ולהגשים את הייעוד שלנו. אין, אין לנו, אין, זה לא שלנו בכלל בצורה של שכירה לתת לכם. אנחנו לא בעלים, זה לא שלנו. זה של עם ישראל לדורותיו, ארץ ישראל. והיא שלנו, לא כי, כי אנחנו צריכים פה את גב ההר לביטחון או לא, וניתן לכם חלקים בכל מיני תנאים. אין, אין. זה שלנו, זה הקדוש ברוך הוא נתן לנו, כי אנחנו עכשיו תכף תראו עוד רגע. עוד רגע, עוד רגע וחצי, עוד רגע. תסתכלו, לנו לוקח את הדברים. והנה צריכים אנו להשכיל דבר עמוק, והוא בעניין הערך העצום של פעולות הנעשות על ידי כלל ישראל. הנה השבת היא שבת, שבת עולמית. אז תראו אז מה הגודל שלה. מה זה שבת עולמית? אז לעומת מעשים הנעשים על ידי פרטים, שהנה, כמו בגופו של האדם, בבחינה מסוימת ניתן לומר שישנם פעולות ותפקודים הנעשים על ידי איברים בודדים, כמו תא בגוף האדם אשר פולט חומרים מקולקלים וקולט חומרי הזנה וכדומה, ועושה זאת כמעט באופן אוטונומי. זאת אומרת, כל תא שלנו כאן הוא עובד באופן כמעט אוטונומי, קולט חומרי הזנה, פולט, כן, קולט חמצן, פולט CO2 למשל.
אבל לעומת זאת ישנם פעולות הנעשות על ידי האדם בכללותו שכל עבריו משתתפים בו. כן הדבר בנוגע לפעולות של עם ישראל, שהנה ישנן מצוות פרטיות וישנן מצוות ציבוריות. ואף שבוודאי כל מעשה מצווה שנעשה על ידי כל יחיד ויחיד שבישראל, הנה בוודאי הוא עולה לאלה או אלה על כללות ישראל. זה בחשבון, בסק שכל עם ישראל, וכמו שאנו אומרים לפני כל מצווה, לשם ייחודקות שבריחו ושכינדה בשם כל ישראל, מפני שאנו נערכים כתאים בודדים בתוך הגוף הכללי שלנו. וצריכים אנו לכלול כל ישראל עמנו, כדי שמעשינו יקבלו מימד וערך כללי. לכללות השכינה או כללות ישראל. ולכן אנו מכוונים בשם כל ישראל, כשאדם מניח תפילים, מתפלל לפני ברוך שאמר, עושה שני שעושים מצווה, אנחנו אומרים, אנחנו נהיה שליחים של כל עם ישראל, גם אם עם ישראל לא כולו יכול לעשות את זה. הנה מכל מקום בוודאי שמעשים ופעולות הנעשות ממש על ידי כלל ישראל, הנה ערכם עצום וגדול מאוד. וכמובן, ובמובן זה, הנה, ישיבת ישראל בארץ ישראל היא מעשה פעולה נעשית על ידי העם בכללותו. שעצם הישיבה משתתפים בכלל ישראל ונזקקים אחד לשני ממש כדי להצליח בישיבת ישראל. ומצוות ישיבת ישראל בארצו היא בייחוד מצווה על כלל העם ונעשית על ידי הרבים. בכלל מצינו מצוות ציבוריות נוספות כבניין בית המקדש והקרבת מידין ומוספים וכיוצא בהן. הנה, ערכן של מצוות אלו הוא עצום וגדול מאוד מאוד, מפני שהן נעשות על ידי הגוף הלאומי כולו יחדיו, וממילא מעוררות מאוד את הייחוד העליון. זאת אומרת, כל מצווה קטנה שאני עושה, בוודאי גדולה, כמו תא שפועל תקין בגוף שלנו, אוי ובוא עם תא אחד, לא יפת, אבל זה עדיין תא. אבל כשיד מזיזה, או לב עם היד, כשאנחנו עושים משהו בכלליות, מה זה? איזה עוצמה? שיש יותר כוח, נגיד, כאילו, סליחה שאני מתרגמת את זה ככה, לגמרי. אבל נגיד חילוני שיושב בארץ ישראל, זה כאילו שווה יותר מדתי שגר בחול? באיזשהו מקום, זה מה שהוא אומר. כן, כי כל מה שהוא עושה בחול, זה כאילו, זה לא יודעים, לא יודעים, לא יודעים, לא תיאוריה, מה שהוא עושה בחול זה ללמוד תיאוריה, אבל פה הוא ממש מיישם. בהחלט, יש מובן שלגמרי זה נכון. שוב, אנחנו לא יודעים בדיוק, אבל כן, מבחינת העיקרון, לגמרי נכון, בדיוק. שכן, אינה דומה תנועת הגוף כולה לתנועת האחד ממנו, אף שמכוון עצמו בשם הגוף כולו. ונמצא שעצם ישיבת ישראל בארץ ישראל הנה היא ממש פעולה מאחדת לאלה ולאלה, שכן ראינו שעם ישראל נערך מבחינת המשפיע מול המקבל, אור קודש הבריחו מול אור השכינה, ועצם ישיבת ישראל בארץ ישראל פועל לאלה ולאלה, לאיחוד הדודים מאוד מאוד, ולשוב העניין של האיחוד של הדודים, של הדוד והראיה, להשפיע שפע גדול בשכינת עוזנו ונשמת העולם כולו. וסוד פלא הסגסוג של האומה במאה השנה האחרונה, שהוא דבר שאין לו אח ורע, אפשר היה עכשיו פה מעכשיו ועד הודעה חדשה לספר איזה פילי פלאים נעשו פה מאז שהגענו פה לארץ, מה שבמשך 2000 שנה לא נעשה. כל גוש קטיף, הערבים קיבלו שדות עם עצי מנגו, כבר קיבלו אפילו עצים. היום זה כלום, כלום, כלום. קיבלו מנגוים אדירים כיו בתוצרת. אני לא מדברת על האדמה שגידלו בעגבניות. טוב, אז אין להם את הזרעים של העגבניות המשובחות שיש לנו. אבל הם קיבלו עצים. והעצים שבקו חיים, הם ישבו כאן 2000 שנה, עברו בחקלאות, לא קרה כלום. אמא שלי אומרת שהם באו ב-34 לארץ, היו תפוחים קטנים מצומקים ותפוזי יפו קטנים, ובבר מצווה כשעשו חילקו תפוח לארבע, זה היה לא מנה אחרונה, מנה העיקרית, וזה היה, מה היה? לחם, ושרצו לפנק, הביאו תפוח, חלקו לארבעה, כי תפוח היה מאוד יקר, ארבעה חלקים, כל אחד קיבל פלח, וואו, תראו מה איזה יפה אנחנו היום. ולא רק מבחינה חקלאית, של הצלחה במדינה כזו קטנה, שרובה מדבר, והחצי השני זה תרשים, כל יהודה ושמון זה עמדת תרשים, מה נשאר משור החוף שגרים, משור שם גורדי שחקים, מאיפה מגדלים את הכל? לא יודעת.
ואני לא מדברת על הטכנולוגיה שהתפתחה מכלום, משום הוצאות טבע וכו' וכו'. היום ישראל היא בקדמת הטכנולוגיה, זה פשוט לא יאומן. הנהו ממש מכך עומדות היו רגלינו בארץ חיינו, שמברכת הייחוד העליון שהתעורר מכוח נוכחותנו בארץ ישראל, אתם שמות לב? התברכה נשמתנו הפנימית, ומבין הבאו השפעות עצומות להצליחנו בכל מעשה ידינו, בצמיחה ותנופה למעלה מכל דרכי הטבע ומכל ממלכה ומכל עם ולשון. בעצם הזה שיש איחוד של עם ישראל בארץ ישראל, שזו התקדמות מבחינת החיבור אל הקדוש ברוך הוא, זה הכנת הכלי לראות שפע. ואל תשכחי שכל הזמן במלחמות לגמרי, אני לא מתחילה לפאר את זה, בדיוק זה, המלחמות האלה מבררות אצלנו את השייכות. לא, אבל איך מצליחים למרות שכל הזמן צריך 70% מהתוצר הלאומי לתת לביטחון? ולמה? בגלל שהאיסית רעה כל כך מתעוררת, כי יש כאן ייחוד של קודש הבריך ושכינתי. יש עוד דבר. דבר זהו נסתר. הידוע וברור לכל מי שבא בשערים הפנימיים של התורה, והשיג עם כך חוכמתה לדעת, חוכמה ובינה להבין, סדר התפתחות העולם. על פי מה הושתת ובמה הוטבעו שעריו, מוצאיו ומובאיו. אין העולם מסוגל להבין ראייה פנימית זו, שהיא מושרשת בעמקי החוכמה הפנימית של ישראל, וניצבת ממעל לשכל האנושי ולכל יכולת הצדתו. עשוי אדם מצא חוכמה ואדם מפיק תבונה להבין עם רע אמת ולראות את העולם בבהירות שבטוב השם הגדול אשר עלינו המתעורר ומתברך מסיבות וטעמים נעלמים מעיני כל חי וגלויים לחכמי לב הפנימיים שמה ראשי אלפי ישראל קדושים אשר בארצים ואשרי השומע להם לכוון מלאכי הפוליטיקה ומגת המדינה על פי הפלא המיוחד לאומה ישראלית המוכח וברור לאורך ההיסטוריה שאין הוא מתחשב בשיקולי האנוש ובחשבונות מדולדלים של הגבולות האנושים הצרים, אלא מתנהל בסוד מלכות השם, בחוקיות אלוקית עליונה, שהיא האמת והבסיס האיתן שלנו, אר השם הנבחר מכל העמים. עצם, וכאן רק אני רק אגיד דוגמה אחת שאנחנו כבר הזכרנו, עצם ההכרזה על מדינת ישראל, כשהיינו פה בסך הכל 680 אלף יהודים, שהרבה מהם היו אנשים שירדו מהאונייה, מהשואה, בלי שום תשתית, לא צבאית, לא ממשלתית, זאת אומרת, לא היו ממשרד האוצר שיש לו כספים, לא משרד הפנים, לא שום כלום, שום תשתית, מולנו, מדינות כבר, מדינות אויב שיש להם צבא ומוסדות שלטון, מה? הגיע החליט אחת בן גוריון שלא הייתה לו שום סמכות, מה הוא היה... והוא החליט... בכמה מדינת ישראל, כאילו שהיום עכשיו אנחנו בחדר הזה נחליט, כמה בא המשיח, כמה מדינת ישראל, מי הוא היה, מה הוא היה, מה? איזה סיכון, זה פשוט שיגעון, אני חושבת שהוא בכלל לא היה מודע לכל זה, הוא פשוט היה שליח של השם לעשות את הדבר הזה, כי בעיניים של השכל זה היה חסר סיכוי. למחרת הרי התקיפו כל צבאות ערב מכל המדינות, מעיראק ותימן, שלחו צבאות ועיראק מול מה? שעד יום לפני כן הבריטים אסרו על הימצאות של נשק אצלהם. אז זה היה חסר שום סיכוי, אבל זה ממש ההיסטוריה היהודית של עם ישראל מתנהלת, במיוחד בארץ ישראל, זה חוקיות אלוקית עליונה שהיא האמת בבסיס האיתן שלנו. נכון. טוב, נמשיך. ההכרח להתיישב בכל ארץ ישראל. והנה מכאן, אנו צריכים לדעת, דבר חשוב מאוד מאוד, הנה צריכים לדעת, אנו שהייחוד העליון יהיה שלם וגמור ממש, והיינו שלא תהיה נקודה ובחינה אחת שלא יהיה בה חיבור וייחוד. והנה, ראינו שהייחוד העליון תלוי במסע התחתונים, בסוד ישיבת עם ישראל בארץ ישראל, ואז תראו לאן הוא לוקח. והנה, בשעה שעם ישראל איננו יושב בכל מרחבי ארץ ישראל, הרי שיש בחינות שאין בהם הייחוד השלם. והיינו שהבחינות בשמיים שמקבילות לחלקי הארץ שאינם מיושבים, גם הן שוממות בעליונים. וואו. כל מקום ומקום שבו אין התיישבות של עם ישראל,
הרי שבשמיים העליונים, באותו מקום רוחני המקביל אל המקום הגשמי, גם בו אין שפע וחיות מהעליונים. אז היה נבע, נפתוח יישוב בדרום. זה מה שהתחלה הרב לוינגר, הוא דיבר על זה הרבה פעמים. שנבע, תפתח יישוב. בג'נים תשבו. לגמרי. זאת אומרת, זה לא טוב להתכנס לגטו. פשוט כל נקודה שאין לנו אחיזה, יש פשוט שפע, פחות שפע, על עם ישראל ועל העולם כולו. אתם מבינות מה זה? אז כשהחבר'ה שלנו הנפלאים יושבים בגבעות, הם פשוט זרוע שלנו, מורידים שפע. רגע, אבל בתורה כן כתוב שהעמים יכולים לחיות תחת, כאילו, שלטוננו בארץ. שלטוננו, שלטון שלנו. איפה? בערבית? לא מדברת על הערבית, אני מדברת על... לא, אבל יכול להיות שהכוונה כאן זה לשלטון. אין לנו שליטה בארץ ישראל פה. לא בהר הבית, לא בג'נין, לא בשכם, לא בחברון. אין לנו שליטה שם. כמה אנחנו נחים, נחים בעצם. בעבר הירדן אין לנו שליטה. זה בלבנון. ממש. חכי, זהו. צריך לראות לאן נשאר. נחים או נחים? נחים. איך רגילים להגיד? וזה אחר. נמחף. זה מוגמן. לא, אבל יש תמיד אני טועה. נחים, נחים, נחים. לא, לא, נמחת או חף. חף, חף, בוודאי. טוב. ללכת, עכשיו אנחנו מגיעים ליישום של כל אחת ואחת מאיתנו. ללכת בדרכי אברהם. לא, זה יישום, היו בינתיים הרבה יישומים, אבל עכשיו אנחנו נגיע לכאן. רוצה שאת פותחת איזה יישוב בשבילנו, אנחנו נבוא אחרי. כן? יאללה. טוב, בשבילית שלנו. הוא לוקח הרבה, הוא יונק מהרבה. כן, בואי נזכיר את זה. ללכת בדרכי אברהם. את יסוד העמידה האיתנה של ארץ ישראל צריכים אנו ללמוד מפרשתנו עם מעשיו של אברהם אבינו. אנחנו חוזרים לאברהם אבינו, אל תשכחו, יחלו את זמן. שפעל וריכז את כל המאמצים כדי להכין לדור הגאולה מזון וכוח למלחמת ירושת הארץ. שתהא נוחה לבניו להיכנס. תראו לכם בלי זה מה היה כאן. זה כמו התינוק שסוכנו על פניו כשהוא יוצא. הוא למד את התורה ועכשיו הוא צריך לחזור על זה. אז אברהם אבינו תהיה בארץ ועכשיו אנחנו צריכים להשיב אותה. לגמרי. אברהם אבינו עליו השלום בפסיעותיו ובהליכותיו בארץ ישראל פעל לכפות את כוחות הטומאה והקליפה ולשעבדם תחת קדושת ישראל. ולכן צריכים לנו לדעת שאבינו הגדול, האדם הגדול שבענקים אברהם אבינו, כבר הכין לנו את הכוח וזימן לנו את הברכה. וצריכים אנו להיות מחוברים בכל לבבנו לשיעור קומתו האדירה של אברהם, ולהיסמך על מעשיו הגדולים וללכת בעקבותיו, ולאחוז בכל עוז ויישוב בארץ ישראל בלי מורא או בלי פחד, ולא לשיט ליבנו ללחצי האומות העולם המנסות להחליש את ישראל בכל. זאת אומרת, עד לא מזמן התביישו להגיד ולהביא את הטיעון, למה ארץ ישראל שייכת לכם? אתם גזלנים, ישו פה ערבים. אז מה, אין לנו למדינה אחרת, מבחינה ביטחונית אפשר לתת להם שטחים וכו' וכו'. והתביישו להגיד, למה את אנחנו פה? קיבלנו את זה מהגה. זה הולך ומשתנה. יש לי כתבה ששלחו לי בערוץ 2 בחדשות, הביאו כתבה שזה נגד, כאילו, נגד הערבים שטוענים שזה היה שלהם, הביאים כתבה מה היה לפני 70 שנה, כאילו, לפני שהתיישבו פה הערבים. עכשיו, כאילו, אתה רואה אנשים שמאלנים עושים את הכתבה הזאת. כשהסתכלתי עוד פעם ועוד פעם, אמרתי, וואי, זה שמאלנים, אף אחד שם לא היה... והם עשו כתבה שלנו, זה בחדשות. אני לא יודעת אם בכתבה הם הגיעו עד אברהם אבינו. לא, לא, לא. הם רק דיברו על מה היה לפני 100 שנה פה, ושזה אפילו בזכות שלפני 70 שנה זה כבר שלנו. זהו. תראו, אנחנו כבר 50 שנה פה, עוד 150 שנה, ועדיין מדברים על שטחים כבושים, הקו הירוק. כבר ילדים בני, יש כאן אנשים בני 49, לא יודעים על מה הם מדברים. מה זה הקו הירוק? מאותה נולד, מה זה השטות הזאת? מה זה הדבר הזה? מה מנצחים את הקו הירוק הזה? מי זוכר בכלל את הדבר הזה? אבל אם אנחנו נתחבר לאברהם אבינו, ונדע שאנחנו באמת ממשיכים שלו, אז באמת לא יוכלו לטעון בינינו מה אתם מביאים טיעון כזה מיושן. אנחנו מרגישים שאנחנו הולכים עכשיו בעקבות אברהם אבינו. הוא כבש לנו ואנחנו הולכים בדרכו. אם אנחנו נרגיש את זה, זה יהיה כוח הטיעון שלנו וזה ישפיע על אחרים. אבל אם אנחנו לא מאמינים בזה, כן, אם אנחנו לא מאמינים בזה, זה לא מרגישים את השליחות שלנו, אז למה שהם יאמינו בזה? נכון. אז לכן אנחנו צריכים לפתח בעצמנו את ההרגשה
ואת הרגשת השליחות ואת האמונה. אנחנו פה ממשיכים של אברהם אבינו, זה שעברו כך וכך ולא הרבה דורות, אתם יודעות, עברו מאברהם אבינו עד היום בסך הכל 107 דורות, זה הכל. אז 107 דורות שעברו מאברהם אבינו עד היום, כולל אברהם, מי אדם עד היום, זה 127 דורות. מאברהם עד היום, 107 דורות. 107 דורות זה לא סוף העולם. זה הכל. זה רק מהדירה קשורה, וזה לא קשור. אז בואו נמשיך. עכשיו, כחול שורש. טוב, ירושת הארץ על ידי אמונה. והנה, כאוין, לזה צריכים להגיע, 5 דקות יש לנו. הנה צריכים אנו לחזק עצמנו מאוד ולהשכיל ולהבין שיסוד העניין הוא האמונה. זה מה שאברהם אבינו, אברהם אבינו קנה בעשר הניסיונות, זה מה שהיה הכוח שלנו בארץ ישראל. ועכשיו הוא מסביר, והיינו, שעיקר ניסיונותיו של אברהם אבינו היו סביב עניין האמונה, לדעת ולהאמין שהוא יתברך המנהיג היחידי, האדון בעולמו שדברו האמת ופעולתו אמת ואין עוד מלבדו ואין פזולתו. כך, כל עניין ירושת הארץ והמאבק אליה מושרש ותלוי בסוד האמונה. והיינו, מי שחדור באמונת אומן, אמונה עזה ואיתנה בבורא עולם, הרי שלא יבלבלו כל דיבוריהם ואימויהם של אומות העולם, ולא כל מחשבות אבן שלהם, שכן מכיר ויודע הוא מפניות לבבו, שהגויים כאלה נידף לפני מלכו של עולם, אנחנו צריכים יותר מאשר את הקומדיה שהייתה אתמול, באמת, שרוממותו גדולתו לאין חקר וכוחו וגבורתו מלא עולם. ודבר זה הוא אבן בוחן ושורש גדול, והיינו שכל ירושת הארץ תלויה בתוקף האמונה. ומי שרוחו נבובה ואמונתו ראועה, הרי שיתפתה לחשוב שהצלחת ישראל תלויה בסיבות הטבעיות ובאישור העולם, אומות העולם ובסיוען, וממילא ינסה לרצותן ויתרפס לפניה. אם כן, נמצאנו למדים שתיקון המלכות, מלכות השם בעולם, מושרש בסוד האמונה. על ידי אמונה אנחנו מתחברים לקדוש ברוך הוא, וזה החיבור שבין עם ישראל לקדוש ברוך הוא. ממילא ברור שירושת הארץ תלויה בסוד האמונה, שכן אין ירושת הארץ אלא בתיקון המלכות, בתיקון שאנחנו מביאים את הקדוש ברוך הוא ומתה המלך, ואתה תיתן לנו את זה מכוח החיבור שלנו אליך. ותיקון המלכות של המלכות של השם עלינו בסוד האמונה. ונמצא שעיקר המבחן לאחיזה בארץ ישראל הוא מבחן האמונה, שמי שרוחו חלשה ונוטה לחשוש מאומות העולם, חשב חשבונות של אילוצים חיצוניים וכדומה, הוא פוגע באמונה, ומילה פוגע בחיזתנו בארץ ישראל, ומי שמאמין ובוטח בו יתברך, הוא מתקן את האמונה ואת המלכות, הוא מקרב את גאולתנו השלמה, כמו שמושרשת בסוף תיקון המלכות בשלמה. עוד שתי דקות. אם כן, מה שאנחנו רואים, מעבר לגודל ולעוצם שעושה לנו הרב החלדן, מה זה יישוב ארץ ישראל, מכמה זה חשוב, הוא בעצם מעמיד שכל העניין הזה, הקבלת השפע והחיבור לקדוש ברוך הוא, במה הוא תלוי? באמונה, שזה בנו. ולכן בעצם, אם אנחנו רוצים לעזור ליישוב ארץ ישראל, אז אני אומרת, עכשיו תבינו למה אני אומרת, האנשים האלה שמצד אחד זה מבחן אדיר, באמת כל מקום לשם השקיעו מבחינה פרטית בבית וכל זה, פתאום בגלל כמה מצפצפים לבוא ולהרוס כזה, הרי איוולת ורישות שאין כדוגמתה, גם מבחינת החוקים ההומניטריים, אבל הם בעצם זכו להיות בחוד החנית. למה? כי כל כוחות התור האלה שרוצים להוציא אותנו, לנשל אותנו מארץ ישראל, מכל בית, מכל אבן, מכל פיסת אדמה, הם עכשיו עליהם. זאת אומרת, זה לא משהו אישי, זה לא משהו, הם הנציגים של כולנו במאבק נגד כוחות התוהו. זה דבר אחד. אפשר להגיד את זה גם על גוש קטיף. לגמרי. כי זה עורר את החשיבה של העם בעצם. לגמרי. עכשיו דבר נוסף, אז מה אנחנו יכולים לעשות שברוך השם לא זכינו והבית שלנו לא בסכנה? אנחנו כל אחד בחיים הפרטיים שלנו לחזק את האמונה. זאת אומרת, הרי זה בזה תלוי הקשר שלנו. הם יש להם את המבחן על האמונה, על עתיד הבית שלהם, אבל אנחנו בכל עניין ועניין, קושי עם הבעל, קושי עם הילדים, קושי בבריאות, קושי בפרנסה, כל אחד וניסיונו בחיים שלו לחזק את האמונה. אני חייבת לקרוא לכם, אתם מסכימות רגע משהו? אתמול יש לי בן בצבא קבע, ואשתו, יש להם שתי בנות, אשתו לבד באמת איכשהו
ימים על ימים, כמו שקוראים, נשות הקבע. מגדלת את הילדים, ואתמול היא ככה אמרה לי, את יודעת, אין לי לילות. שתי הבנות, כל הלילה, כל אחת, בתורה, מתעוררת, אני ממש לא ישנה. אמרתי לה, תשמעי, אני סתם דוגמה קטנה, אמרתי לה, תשמעי, תעמדי כשהן ישנות, תדברי לנשמה שלהם, אתם מקרות את הרע, תדברי לנשמה, תגידי להם, קדוש ברוך הוא אוהב אתכם, אני אוהבת אתכם, אל תהיו רגועות, ותחבקי אותם במילים, תגידי שהקדוש ברוך הוא אוהב, דברי איתם לנשמה שלהם, הנשמה שלהם פתוחה, דברי איתם, תראי, אני שמעתי איזה עובד. בוקר טוב, אכן עבד. היא כמה גדולה יותר, אבל מעט, מעט ממש, לא כמו בלילות הקודמים. יפה. אז את אומרת, אין לנו מושג כמה הדברים האלה הבלתי נראים, שלא נראים לנו מעשיים, כאילו מה הילדה הקטנה שומעת, איך היא שומעת, איפה החוטים שהיא שומעת, היא לא ערה, היא ישנה, מה זה משפיע? אין לנו מושג כמה, כשאנחנו מאמינים, הדברים, הכוח של האמונה הוא הכי חזק, יותר מכל מעשה בפועל. יכולתי להגיד לה אתמול, אז יודעת מה, תלכי ליועצת שינה, הרי יש כבר גם יועצות שינה. תלכי ליועצת שינה, תברי איתה, תזה. אז היא, לא, תלכי, תעשי, תנסי את הדבר הזה, אני לא ניסיתי קיבל. כשהיו לי ילדים עוד לא, עוד לא ידעו את זה, אז תנסי, ותראי, זה עוד לא התגלה בעולם. תנסי, תדברי, תראו. אז תדעו, אנחנו חושבים שהדברים האלה הם לא ממשים, לא רואים אותם, אבל כמו שאנחנו היום כבר בטכנולוגיה מבינים שמיני לוחצת פה, אני יכולה לראות ולשמוע את מי שנמצא בקצה העולם במקום הכי נידח, איך, איפה החוטים? לא, זה הולך ככה, היום זה רק ממחיש לנו, הטכנולוגיה הזאת ממחישה לנו שככה עובדים הכוחות בעולם. אתה מאמין, אתה מבין, מאמין, אתה פועל, אתה מאמין, אתה פועל. אז באמת, שבאמת נתחזק באמונה, כל אחת והניסיונות הקטנים שעוברים אליה, נתחזק באמונה, ובזכות זה הקדוש ברוך הוא ייתן כוחות לעם ישראל, ונזכה לגאולה שלמה בכל מרחבי ארץ ישראל. אמן, אמן, אמן. מוצאי שבת, גאולה לרחל אמנו, משלכים שם מעקב, נשים בבית של יערה איימן, זברים בבית של ברלב, מרקיץ נשים נאווה. כן, בזאת השם. אז זה היה חימום. חימום בדיוק.